שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב השוטף הידני החדש של המותג ביסל, העונה לשם ביסל קרוסווייב אומניפורס אדג' פרו 4000N. מדובר בשואב שוטף ידני, החדש והמתקדם ביותר שיש למותג ביסל כיום בשוק, ובסקירה זו נבדוק ונראה מה הוא יודע לעשות. ונתחיל מהבסיס. מדובר בשואב שוטף ידני השואב ושוטף את הרצפה באותה פעולה. אם נשפך לכם מיץ על הרצפה, רוטב מסוים, פסטה, קפה, אפילו ביצה שהחליקה ונפלה מהמקרר, אין שום בעיה וניתן לנקות הכל במספר שניות. השואב כולל גם אופציה של שאיבה ללא הוצאה של מים, וכך יכול לשמש אתכם לשאיבה של השטיח למשל, או לשאיבה של חדר האמבטיה אחרי שאחד הילדים סיים להתקלח, ואתם רוצים לייבש את כל הרצפה הרטובה שהוא השאיר שם. בזמן פעולת השטיפה, השואב מוציא מים מעולים בנוזל שטיפה, מקרצף את הרצפה, ושואב פנימה את כל הלכלוך אל מיכל נפרד של פסולת ומים מלוכלכים. תכף נבדוק את כל היכולות שלו, אך לפני כן בואו נראה מה יש לנו באריזה. אני הנחתי כאן את כל מה שהיה בתוך האריזה, כדי שתוכלו לראות בבירור ובקלות את כל מה שהיה בתוך האריזה. אז אפשר לראות שיש לנו את גוף השואב, ידית שליטה שמתחברת לחלק העליון, ומיד נחבר אותה. עמדת טעינה וניקוי עצמי, עליה אנחנו מניחים את השואב. רולר אקסטרה מעבר לרולר שכבר מותקן על השואב. ופילטר אקסטרה שגם הוא מעבר למה שכבר מותקן על השואב, ותפקידו כמובן למנוע מנתזי מים ולכלוך להיכנס אל תוך המנוע. וכמובן לסיום חוברת הוראות הפעלה. כל השליטה על השואב מתבצעת מידית האחיזה שלו. יש על גבי הידית 4 כפתורים, 2 למעבר בין התוכניות השונות, 1 להדלקה וכיבוי של השואב, וכפתור 1 לניקוי עצמי, בו השואב בעצם מנקה את עצמו לאחר שסיימנו לנקות את הבית. כל פעולת הניקיון מתבצעת על ידי המברשת שבתחתית. היא מסתובבת ומקרצפת את הרצפה עם מים המוזרמים אליה ממיכל המים הנקיים בנפח 660 מיליליטרים, היא מסתובבת במהירות של 1061 סיבובים לדקה, ושואבת פנימה את הנוזלים והלכלוך שעל הרצפה אל תוך מיכל הפסולת, שהוא בנפח 440 מיליליטרים. שימו לב שכל פעולת הוצאת המים מתבצעת באופן אוטומטי על ידי התוכנית שבחרתם. על מנת להתחיל לנקות ולעבוד עם השואב, נחבר את הידית אל גוף השואב בלחיצה מהירה פנימה. ממלאים את מיכל המים עד הקו הראשון התחתון, ובהפרש בינו לבין הקו העליון ממלאים תמיסה של נוזל שטיפה. לאחר מכן מחזירים חזרה את מיכל המים לגוף השואב, ומוכנים להתחיל בניקיון. לוחצים על כפתור ההדלקה שבידית, בוחרים תוכנית עבודה, על רטוב או על יבש עם הכפתור שעליו יש אייקון של טיפת מים, וברגע שנשחרר את הנעילה של ראש השואב על ידי הרגל שלנו, הוא מתחיל לעבוד על פי התוכנית שבחרנו. לביסל יש 2 כפתורים לתוכניות עבודה. כפתור אחד מאפשר בחירה בין 2 עוצמות שאיבה, רגילה או מקסימלית, והכפתור השני מאפשר בחירה של 2 מצבי הזרמת מים, גם כאן רגילה או מקסימלית. ניתן לשחק עם האפשרויות על פי בחירתכם. הכפתור הרביעי מיועד לניקוי עצמי של השואב לאחר שניקינו את הבית, ונחזור אליו בהמשך אחרי שננקה קצת. שימו לב לזווית הניקיון שאפשר לרדת עם הביסל. הוא מגיע עד 170 מעלות, ממש קרוב לרצפה, כך שתוכלו לנקות איתו די בקלות מתחת לרהיטים השונים בבית, ספות, כיסאות, שולחנות וכדומה. גובה הפרופיל הקדמי של השואב הוא 0.5 סנטימטרים, וזאת על מנת ליצור ואקום ויכולת שאיבה חזקה יותר כשהוא שואב על יבש, את השטיחים למשל. אני הצלחתי לנקות איתו מהרצפה קורנפלקסים חלב, פסטה, מיצים ונוזלים מסוגים שונים, פירורים, רטבים ועוד כל מיני סוגים של מזון ולכלוך שאפשר למצוא בבית.
עוד יתרון שמאוד אהבתי בביסל היא המברשת הפתוחה מצד אחד, וזה מאפשר לנו לנקות גם צמוד לפאנלים של הקיר. כך בעצם לא נשאר שם שום לכלוך שהשואב לא הצליח להגיע אליו, רטוב או יבש. כל הנוזלים והלכלוך נאספים אל תוך מיכל הפסולת בזמן העבודה, וכשמגיעים לקו המקסימלי תקבלו התראה שהמיכל מלא ויש לרוקן אותו. שימו לב במיוחד להפרדה המעולה שיש לנו בתוך המיכל בין המוצקים לנוזלים. לאחר שסיימנו לשאוב ולשטוף את הבית, נרצה כמובן להשתמש בפעולת הניקוי העצמי. כדי להפעיל את הניקוי העצמי, יש להחזיר את הביסל אל עמדת הטעינה, לוודא שיש מספיק מים במיכל המים הנקיים, וללחוץ על הכפתור של פעולת הניקוי העצמי. המברשת תתחיל להסתובב במהירות, ומים נקיים יוזרמו ממיכל המים הנקיים על מנת לנקות אותה. על גבי הצג אתם תוכלו לראות את האחוזים עולים מ-0 ל-100, וזה סימן להתקדמות התהליך. בסיום התהליך נקבל מברשת נקייה שעברה שטיפה. במידה וניקיתם לכלוך קצת יותר עקשן ומאתגר יותר, ניתן להפעיל פעולה נוספת של ניקוי עצמי. במקרים ממש קיצוניים אפשר לשלוף את המברשת ולשטוף בכיור תחת מים זורמים. בתוך מיכל הפסולת נוכל לראות את כל המזון המוצק והנוזלים, והם מופרדים ביניהם על ידי מסננת מפלסטיק. אתם מוזמנים להיפטר מהם איך שנראה לכם לנכון. עבורי האסלה היא הפתרון האידיאלי. בחלקו העליון של מיכל הפסולת יש את הפילטר שמונע מלכלוך ונוזלים להיכנס אל תוך המנוע. מומלץ לבדוק אותו אחרי כל שטיפה ולוודא שהוא נקי ולא רטוב. במידה והוא נרטב או מלוכלך, ניתן לשטוף אותו תחת מים זורמים ולהניח לייבוש של 24 שעות. שימו לב לא להחזיר פילטר רטוב, אלא להשתמש בפילטר הנוסף שקיבלתם באריזה ומיועד בדיוק בשביל מקרים כאלו. בסיום התהליך מעבירים שטיפה מהירה למיכל הפסולת תחת ברז המים ומחזירים למקום. רגע לפני שאנחנו עוברים לשלב הסיכומים, חשוב לציין שלביסל קרוסווייב אומניפורס אדג' פרו 4000N יש גם צג שעליו תוכלו לראות אייקונים שונים שמעידים על מצב התוכנית של השטיפה בה אתם נמצאים כרגע, אחוז סוללה, חיוויים על תקלות שונות ועוד. עם הביסל קרוסווייב אומניפורס אדג' פרו 4000N עבדתי כ3 שבועות, ואין שום ספק שהוא המכשיר הכי מתקדם של המותג ביסל. היה לי מאוד נוח לעבוד עם שואב המזרים מים באופן קבוע, ושלא צריך ללחוץ על מתג להתזת מים כל הזמן. גם האפשרות של שימוש בביסל כשואב אבק רגיל לחלוטין לשאיבה של שטיחים, על יבש מה שנקרא, הייתה מאוד נוחה, וחבל שהרבה יצרנים אחרים לא מבינים ולא מאפשרים את הפונקציה הזו. האפשרות של מברשת פתוחה מצד אחד, גם היא הייתה מבחינת ביסל צעד די גדול קדימה, וסוף סוף אפשר לשאוב גם צמוד לקיר כל סוג של לכלוך או נוזל בלי להשאיר להם שום זכר. השואב מרגיש די נוח ביד, אפשר לתמרן איתו לכיוונים שונים, וגם כמעט מגיעים איתו לגובה 0 מהרצפה, כמו שציינתי קודם לכן. בחלק של הדברים שקצת פחות אהבתי, חשוב לציין שהניקוי העצמי בעמדה עושה את העבודה, מנקה את המברשת, אך לא כולל ייבוש עם אוויר חם או שטיפה עם מים חמים. אם רוצים ייבוש של המברשת, צריכים להוציא אותה ולהניח במקום מיועד לכך על עמדת הטעינה. הדבר השני הוא גובה הפרופיל הקדמי, שכדי להשיג אטימה טובה יותר בשאיבה יבשה, עשו אותו בגובה של 0.5 סנטימטרים, מה שמצד אחד נותן לנו ואקום ושאיבה חזקה יותר, אך מזון ולכלוך מוצק מעל גובה של 0.5 סנטימטרים קצת יתקשו להיכנס פנימה. לסיום, אין תאורה מקדימה ואין חיווי קולי, אלא חיווי על ידי צליל לכל פעולה. אז שימו לב בבקשה אם התכונות שציינתי קריטיות עבורכם. במידה ולא, יש לכם כאן שואב שוטף שמרגיש די מסיבי וחסין לתקלות, עם מוניטין של שנים בתחום ושעושה את מה שהוא אמור לעשות בצורה די מרשימה ונוחה. לי באופן אישי אין ספק שכל מי שניסה ואהב את המוצרים של ביסל בעבר,
ממש התלהב מהגרסה החדשה של המותג. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי על השואב השוטף הידני ביסל קרוסווייב אומניפורס אדג' פרו 4000N, שנשלח אליי לסקירה על ידי היבואן הרשמי המילטון. אז תודה רבה ליבואן כמובן, ותודה רבה לכם שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי. זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, אתם מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני מלא יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם. יאללה ביי.